פינת השף שלנו, כשמרקים חמים המתאימים לשולחן השבת מגיעים פה מדהימים באמת, ואני רוצה לומר שלום למשה קצ'וקי, שף מרכז הדר סיטי טאוור, וגם הדר דימול. אני חייב לומר גילוי נאות שהתחתנתי שם. אני עוד זוכר את זה. אני יודע, אני יודע. מה זה, רק מרקים? רק מרקים, ימים קרים, חורף, מרק, עולם ומלואו. מרק זה לא רק סוג של מים עם ירקות, מרק יכול להיות עשיר מאוד, אם זה גריסים, בשר, שורש, הסבי טיבול. באמת הבאתי פה תמצות של... אנשים חושבים שזה כינוחים, יש פה בפנים מרק. מרק, כן. כל הדברים זה מרק, מרק שמוגש בלחם, מרק שמוגש עם כיסוי של בצק וקרסט של פיצוחים מעל, שבוצעים אותו לתוך, אם תיקח כף ו... ככה מרקסים? כן, ממש ככה, לחורר, שכל הפיצוחים... וואי, איזה יופי. תגיד לי, ולליל שבת אבל הולך יותר הקלאסי, נכון? נכון, יש גם מרקים קלאסיים, שזה מרק עוף, עם כל מיני מילואים. איזה עוד מרקים? אבל לא חייב, לא חייב. היום אנחנו משתדלים להגיש מרק בכל מיני קונספטים, כמו שמוגש כאן, בשוטים של אספרסו, כמתאבנים בוולקאם בופה, או מרקים קרים, מרקים עם אלכוהול, מרקים עם פירות. מרקים עם אלכוהול? כן, מרקים עם אלכוהול, מרקי פירות בקיץ, מאוד מאוד נחמד. מרק יכול לתפוס היום נתח מאוד מאוד גדול בארוחה. אפשר להגיש אותו כפתיח, כקבלת פנים, באמצע, מרקים כתחליף לסורבה, בין מנה למנה. יש מרק עם וודקה, במאי קרמלי מאוד אוהב וודקה. יש דבר כזה מרק עם וודקה? יש מרק עם וודקה. אבל וודקה זולה, הוא לא, חלילה, אוהב את הדברים הכי קרים. מה יש לך שם במרק הזה? מרק פיסטוקים. מה זאת אומרת? מרק פיסטוקים, כמו שאתה שומע, מרק פיסטוקים. כמו שאמרתי בהתחלה, מרק לא חייב להיות. אבל הפיסטוקים אוכלים מרק וזה... כן, מרק עם פיסטוקים. הרב, איזה ברכה מברכים על מרק פיסטוק? פיסטוק זה בורא פרי העץ, אבל מרק זה מרק. אז אם נראה את החתיכות של הפיסטוק זה העץ, אם לא, אז זה שהכל. תלוי אם ניכר הפרי בפנים, אבל זה באמת נראה מאוד משכנע. ואנשים יכולים להיות צבעים לאחר העונה של מרק ולא להגיע לעוש... נניח בקיץ, אתה אומר, יש מרקים קרים. תראה, בקיץ זה פחות. בקיץ המרקים הם סוג של אפטייז כזה. זה לא משהו שהוא משביע, אבל בחורף ודאי מרק שהוא עשיר עם בשר וגריסים. ארוחה שלמה. זה ארוחה שלמה. ליל שבת עם ארוחה שלמה, יש כאן בשר, נכון? באמצע אני רואה. נכון. שזה איזה מרק? זה סוג של מרק עגבניות עם סלסטין של בשר מוקפץ. כמו שאתה רואה, באמת, יש גם פחמימה שמוגשת עם המרק, גם חלבון, גם ירק, סוג של מנה. כמה סוגי מרקים אתה מצליח לעשות, אם כבר אנחנו מדברים פה על מספרים? כמה סוגי מרקים אני מצליח לעשות? אף פעם לא ספרתי, אבל מאות. מאות סוגים? מאות סוגים של מרקים. ואנשים שמגיעים להתחתן, נניח אצלכם בסיטי טאוור, מזמינים את המרקים האלה?